חוזר בישר למתקפה של ראש הממשלה וחברי הליכוד על היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, ואיתנו אלדד יניב וחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. שלום לשניכם. ערב טוב. חבר הכנסת אוחנה, חברך לסיעה דודי אמסלם משתמש במילים כמו חצוף ואז מצח כדי לתאר את מנדלבליט, כאילו נמצא השם בחקירות נתניהו. היועמ"ש, זה מה שהתבקשתם לומר, או שזאת יוזמה פרטית שלו? אני לא אדבר בשמו של חבר הכנסת דודי אמסלם חברי, אבל אני כן אומר כך, אני אומר שהיועץ המשפטי מנדלבליט, שיש לי אליו כבוד רב, נתן רעיון אחד יותר מדי, וזה מה שקרה אתמול. ובעצם מנדלבליט עשה מעשה על שייח. עכשיו, אחרי שנתיים של הפגנות שהיו מתחת לבית שלו, ושקראו לו היועץ המשפחתי, כולל ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, ואחרי שערבו לו בסופר, וכשהוא קם מהשיבה על אימא שלו, ואיפה לא חיכו לו, אז כנראה הוא אומר, סטופ, אני רוצה קצת עדנה. והנה הוא ניסה על גלי האהדה בתקשורת, בפריים טיים. הוא בסך הכל אמר, הוא אמר שהוא עושה עבודה מקצועית. שש דקות זה מה שהוא אמר, שהוא עושה את העבודה המקצועית שלו. זה חסר תקדים שיועץ משפטי ערב בחירות וערב הכרעה אם להגיש או לא להגיש כתב אישום, מתראיין לכלי תקשורת ומדבר על כך. אתה יכול גם להגיד שזה חסר תקדים, אלא שהיועץ המשפטי לממשלה לא בודק את הדברים כמו שצריך. והנה הוא אומר, אני, על פי הכישורים המקצועיים שלי, זאת ההחלטה, זה מה שאני עושה. מקצועי נטו. אני מקווה מאוד שזה מה שיהיה, אבל כשאנחנו רואים את הלחץ האדיר שמופעל עליו כדי להגיש תו אישום, הוא צריך להיות עשוי מברזל כדי לעמוד בלחצים הללו. אני מקווה מאוד שההחלטה שלו באמת תהיה הכרעה מקצועית נטו. חבר הכנסת אוחנה, עוד קודם, בוא, מפרסם ראש הממשלה סרטון נוסף, כמו חלק עם אותו קמפיין, אני רוצה שנראה קטע. כן. אלדד, בעקבות הסרטון הזה, אתה הגשת היום תלונה למשטרה, מה יש בתלונה? תראה, ביבי כבר עמד על המרפסת פעם אחת כשרבין חטף שלושה צרורות בגב. אין לו שום בעיה שזה יקרה עוד פעם עם עיתונאי, עם אקטיביסט, זה מה שהוא עושה. זה לא קשור לרעיון אצלכם. אנחנו אופוזיציה חריפה וקשה לנתניהו, הוא כבר שנתיים מסתובב עם כתבי האישום האלה על הראש. מה שמנדלבליט עושה, הוא בסך הכל עושה את זה באיחור. מזמן כבר היה צריך להגיש את זה. המשטרה סיימה חקירה לפני כמעט 12 חודש. כבר את כתבי האישום האלה היה צריך להגיש. חבל שהוא נקלע ללוח הזמנים הזה, הוא מכוון את האש משום שהוא יודע שאנחנו אבל עצם הסרטון והתלונה משטרה, הכתובת היחידה. אתם מדברים על הסתה, אתה יודע, למה זה נעצר כשזה מגיע למפגינים בזמן שכל מה שנאמר בהפגנות נגד נתניהו הוא לא הסתה? זאת אומרת, השם כל עוד לא הוכחה חפותו, כל כלב ביומו, קריים מיניסטר. מהמחנה שאני מגיע ממנו לא רוצחים אף אחד ולא פוגעים באף אחד. מהמחנה שנתניהו מגיע רוצחים גם ראשי ממשלה. הוא יודע בדיוק למה הוא מסמן עיגול סביב העיתונות עיתונאים שלכם, סביב השופטים שהוא תכף יסמן, סביב מנדלבליט שהוא תכף יסמן, הוא יודע בדיוק מה שהוא עושה, הוא אחר כך יבכה שהוא לא שמע, והוא לא ראה, והוא לא ידע, ומישהו אחר הניף את הכרזה. אבל שימו לב ששניכם, גם אתה וגם אוחנה, שניכם בעצם לא מסוגלים או לא מעוניינים להביא בחשבון שיש את האפשרות השלישית, שבאמת לפי המנדלבליט פועל משיקולים מקצועיים נטו, וזה מה שמכתיב את הקצב. אז מה שאתם מבקשים ממנו זה דבר והיפוכו. למה אתה אומר שאני לא מקבל את האפשרות הזאת? אני לא נותן שום מחמאה למנדלבליט על ההתנהלות שלו. אפשרות. מזמן הוא כבר היה צריך להגיש. אבל אורן, יש פה אפס במודעות עצמית, משום שמי שהסית ומי שקרא לו היועץ המשפחתי ושפן ושם את התמונות שלו, מה זה השמאלני? מי זה עשה? מי זה שנתיים? אין בזה שום הסתה. אבל להגיד שהמבקר לא יכול להגיש עמו לפני בחירות זו הסתה? מי שיכול להגיד לי איפה הסתה בדבריו של ראש הממשלה? זה, אנחנו פוזיציה יחידה, אנחנו מבינים את זה, אנחנו יודעים שאנחנו נספוג את זה ואנחנו נאבק, אנחנו לא נרתע מזה. אני אראה את זה כשאני אראה אותך בכנסת, אם אני אראה אותך בכנסת, אתה תתפלל, שאתה תהיה אופוזיציה. תתפלל שאנחנו לא נהיה בכנסת, כי כשאנחנו נהיה בכנסת אתם תתפלל. מאשימים אתכם שאתם פועלים, אתם נוהגים, אתם עושים לו לינץ' שהוא פועל מתוך פחד, זה מה שאומרים עכשיו, מאשימים את הימין, מאשימים עכשיו נגיד אנשים כמו אלדד, שככה הם פועלים, זאת אומרת, נראה ש... למי עושים לינץ'? אומרים, מיקי זוהר אומר שהצד השני עושה לינץ' ביועץ המשפטי לממשלה, ואז הוא פועל מתוך פחד. אוקיי, עכשיו תגיד לי איך אתה קורא להפגנות שאורבים לו מתחת לבית מדי מוצאי שבת, במקולת, בסופר, בשבעה שהוא קם מאימא שלו. כנראה לא יודע מה זה דמוקרטיה. אז תגיד לי איך קוראים לזה אם לא רדיפה. בדמוקרטיה מפגינים באישור בג"ץ.
תחת בית של כל משרת ציבור, בג"ץ מאשר את זה. ועוברים לו בסופר. אישרה את זה נשיאת העליון. ומחוץ לבית הכנסת שהוקם מהשיבה על אימא שלו. אישרה את זה נשיאת העליון. עזוב את החוק. שמולה מתנהלות הפגנות. עזוב את החוק, זה אנושי. עזוב את החוק, אתה בדמוקרטיה. זה אנושי, אלדד. אצלכם עזבו את החוק. אלדד, זה אנושי. בוודאי זו דמוקרטיה. ככה פועל דמוקרטיה. אתה ריבון, אתה בעל הבית. כשמערכת המשפט מושחתת, כשמערכת הבריאות מושחתת, כשהמשטרה מושחתת, אזרחים מפגינים. גם אם חוקית. אזרחים מפגינים. במדינה דמוקרטית יש עדיין חוק. הזמן שלנו זה על העליות שלה, אבל אנחנו נסתפק במה שהיה עד עכשיו. תודה רבה לשלכם, אלדד. תודה, ערב טוב. תודה.